הבאים, אנחנו כאן באולפני הנובה, במפגש מסעיר עם דניאלה ספקטור ולהקתה. אז שתדעו מי אנחנו, אז קודם כל הנובה, שמעון אבוטבול, טל, הוא מבעלי המקום הזה, תמיר גרוס עוזר טכנאי, ניתאי שם טוב טכנאי ומנהלת הבמה, והחבר'ה שלי, דוד מימוני, על הסאונד, רוני שמואלי, יובל סיסו בהפקה, חגי גור, בן אשר, מאיה לבנת, ליעד מחלב ואופק קופמן בצילום. וכל זה בשבילכם. איזה כבוד, איזו זכות. פעם היה לשוטי הנבואה כזה סטיקר, מי שנולד הרוויח. נכון. אז מי שחי... קיים. זה רמז לשיר הראשון, ואחרי זה נציג את החברים. בסוף הבנתי. מול הרוח את הפיקוס נאבק להישאר, איש לא שם ליבו לפיקוס, זה לא משנה. שבלולים יוצאים מחושך ופושטים בארוגות, זה מרוץ הדור הבור. Yeah.
מה אמרתי, צוק? אני הסברתי להם שני דברים, שני כללים, אחד מוחאים כפיים, בית, אם אני פולט בדיחה בטעות. אנחנו... רוסי, אמריקאי וחתול עולים למטוס. רק תגיד. ואת היית צריכה להגיד גם משהו בשקט. תשמעו, צוחקים, והמוזיקה היא מרימה, אבל אני חייב להגיד את זה, ואני אומר את זה בכל תוכנית, ליבנו עם החטופים ועם הכאב של ההרוגים והפצועים והמפונים. זה לא נגמר, כל יום. כן, אבל כשאת שרה שיר כמו לחיות, אז זה די, די ברור, כי זה שיר שמדבר על הדבר ה... אבל מפה ועלה אנחנו קצת נרים. כן. אז אני חושש שצריכים להגיד את זה. איך את מתמודדת עם זה באמת? עם ה... אני מרגישה שזה מה שהמיומנות שאנחנו מפתחים בשנה הזאת, זה להחזיק ביד אחת אירועים שהם מעבר ליכולת הספיגה והתפיסה. כל יום, כל שבוע מביא איתו אירוע מטלטל חדש, ועם זאת, ביד השנייה, הילדים הלכו לבית ספר שבוע שעבר, הייתה התרגשות, האלבום יצא שבוע שעבר, זה משמח. אז איך מחזיקים את השמחה בלי להרגיש אשמה, ושהיא תהיה שלמה, כי היא חשובה, היא מזינה את החיים, נכון? צד שני, לא להפנות גב, כי זה באמת, כמו שאתה אומר, זה הכי חשוב. אנשים סובלים, אנשים... אנחנו... אין מנוחה עד שהם יחזרו. כן. מי החברים איתך פה? לצידי, אלכס משה על החשמלית. לצידי, מהצד השני, צוק דבוסק על הבאס. ומאחוריי פה יואב ארבל על התופים. וכמובן שזה מדובר בכל אחד מהם, יש לו את הקריירה שלו גם, ואת המוזיקה לגמרי, שלו. לגמרי. עכשיו, מה אתם עושים ביחד, נגיד, בהקלטות? אנחנו מנגנים ביחד, קודם כל. כן. אנחנו מופיעים כבר מזה זמן. כן. ואנחנו נהנים לעשות את זה. והנקודת פתיחה של האלבום החדש הייתה שהתכנסנו באולפן, וניסינו לקחת משהו מהתמצית של הפלואו, של הזרימה הזאת ביחד, ושהשירים ייצאו משם. אז זה היה הצעד הראשון של השירים. כן. מאז עשינו הרבה עבודה, אני ואלון לוטרינגר, המפיק המוזיקלי של האלבום, ואלינו, כמו שעושים, עבודה מאוד איטית ומוקפדת. אבל החיות והזרימה זה משהו שצריך ללכוד אותו ברגע. אז נוכל לראות אתכם ביחד ב-30 לעשירי. יש הפקה חגיגית. כן. באמפי שוני. עם אורחים מיוחדים? נכון. תגידי, אתה... אני אגיד? לא, אני, זה מרגש אותי, אני לא... אין לי דרך להיות קולית עם זה. אני לא קולית. אהוד בנאי! אהוד בנאי, תארח. ורונה קיינן, תארח. אמפי שוני, 30 לעשירי, מופע השקה. אני אעשה לך חידון קטן. בבקשה. חידון טריוויה. אוי ואבוי. איך בצעד אחד את מגיעה לאהוד בנאי בקריירה שלך? שתיקה הסתברה באולפן. צליל, יש לי במוח צליטית כזה. את זוכרת שהקלטת שיר שלו בתור קאבר? כן. איזה שיר זה היה? אל תפחד. יפה. איך בשני צעדים את מגיעה לרונה קיינן? אוקיי. זה יותר קשה. היא הקליטה קאבר של אהוד בנאי. לא. אוקיי. את הקלטת קאבר לשיר... שהיא עשתה עם טל גורדון. יפה. יפה. כמו שיורד גשם. יפה. אחד השירים. את רואה? תשמע, הכל קשור. כן, הכל קשור, והם שניהם באמת אבות המזון שלי מבחינת המוזיקה בארץ. את יודעת שדרך אגב יש קשר גם ביניהם. שמה? אהוד בנאי עשה פעם קליפ, מזמן מזמן, לילדים, איך קראו לזה? ילדי הלילה. ורונה קנן, אתה... נערה צעירה ששיחקה שם בקליפ. נערת לילה. כן. זה ילדים מסכנים בלילה. זה לא נערת לילה כיפי. הבנתי. אני לא הכרתי. טוב. יש לך הרבה מה להכין עד הפגישה הבאה.
עד החידון הבא. בסדר, גמור. טוב, סליחה שאני לוקח את התשומת לב מה... בואי נמשיך עם שיר. הכל הולך. בינינו הכל הולך. תודה. וואלה, אלבום חמישי, אני לא מאמין. שלא לדבר על הלייב. לא, לא, ממש. זה מטורף. זה מטורף. אני זוכר ככה שרק התחלת. אני זוכר, היית אומרת, אבא. כן, הזמן עובר. אברהם. שאני אנסה לחבר בין האומן ובין החיים האמיתיים שלו, בין היצירה. עכשיו, אברהם, זה מלפני 10 שנים. אל תתפוסתי, אני לא זוכרת. לא, לא, אני בדקתי, אני לא סתם. מזל. כבר היה לך ילדים? בדיוק, בדיוק נולדה זוהר. כי יש כל הנושא הזה של אברהם מקריב את... בנו. את בנו. זה המסע שלו בדרך ל... כן, אני יודע. שם הסיפור בעצם נמצא. כן.
אבל יש לך לא מעט שירים שיש מאחורי, שירים נורא יפים ומתוקים ונעימים, ויש איזו אימה קטנה שם מאחורנית. משהו רצחני. כן. אני אוהבת ניגודים. אני לא כל כך מעניין אותי, זאת אומרת, בכל היבט של החיים נמצא משהו, אפילו קטן, מהניגוד שלו. וכשאני שרה, נגיד אני שרה מתוך אהבה נורא גדולה, אז אני אשיר תאהב אותי באלימות כזאת, כי ברור לי שבתוך זוגיות שלמה, יש גם את זה, את המקום של החיכוך, של ה... וספציפית, אברהם, נורא נורא מעניין אותי הדמויות האלה, שהן באיזשהו סכסוך פנימי, ומצד אחד מול אלוהים, מצד שני מול הבן שלו. זה אגב גם יהודי? זאת אומרת, זה גם קשור לאמונה, או שזה... זה קשור לאמונה, אני חושבת, באופן הרחב שלה. זאת אומרת, אנחנו מאמצים לאורך החיים כל מיני סיפורים, וכל מיני אמירות שהן הופכות להיות האבני יסוד של איך אני מתנהל בעולם. איפה אני נלחם ואיפה אני אוהב. והשיר הזה בסופו של דבר מבקש ממך לבדוק מפעם לפעם את האבנים האלה, אם עדיין יש להן תוקף. אתה יודע, ועכשיו זה קיבל איזה משמעות נוספת באמת, שאנשים באמת יוצאים להילחם, באמת... שמים את הדבר היקר להם ביותר. והדור הקודם מקריב כאילו את הדור ה... כן, וגם הדור הקודם, גם אותו הקריבו. כן, כן. אז יש פה איזה סיפור שהוא כבר רב-דורי, ועל פי מה אנחנו חיים. אני חושבת שזה חלק ממה שקורה באוויר, אנשים רבים על הסיפור. טוב, בואי נזכיר רק שבתקליט הראשון שלך, שיצא ב-2009, שיר בשם הירושימה. כן. שנראה לי. זאת אומרת, הנושאים העליזים. זה, כן. ויש שיר שנשמע עכשיו. את הירושימה? לא, את הכוכב הזה מת. הכוכב הזה מת. כן, הכוכב הזה מת. תופעה אסטרונומית, אגב. ברור, אבל כל דבר לוקחים אותו גם בפשט. בהסבר המילולי וגם בהרגשה שזה עושה. הכוכב הזה מת, אבל רואים אותו כאן, הוא כבר לא באמת, אבל האור שלו לא נעלם, הוא בדרך אליו, רק לוקח לו זמן. הכוכב תשכח גם אותי, לא זה לא משנה, לא זה לא משנה. אתה אוהב אותי, ולוחש לי מילים, לא אכפת לי דבר, לא אכפת לי דבר.
לך גם אותי, לא זה לא משנה, לא זה לא משנה. צריך לראות אותך לפני... בשנה האחרונה. נפגשנו. כן, לבד על במה. אמנם היה אורח. נכון. אבל מה היתרון של לעשות זה עם אנשים? וואו, זה כמו, בשבילי, זה כמו ההבדל בין סאפ לגלישת גלים. אוקיי. ואני לא עושה לא את זה ולא את זה. זה רק דימוי. סאפ זה... סאפ זה... חסקי הקטנה. ים שטוח ואתה גולש... על הים השטוח, שזה מדהים בפני עצמו, כן. אבל כשאתה גולש על גלים, זה ריגוש, וזה נושא אותך. איך את יודעת? אני רואה, אני יושבת על החוף ומסתכלת. כן. וזה מה שהלהקה הזאת עושה לי. זאת אומרת, זה אותם שירים, אני סוחפת אותם בסק כבר לא מעט שנים, וכשהלהקה מנגנת, זה כזה גל של אנרגיה, שהוא לוקח אותי, זה מדהים. אגב, בהקלטות... זה דבר שאני רציתי, אני מאיר לך ואני מאיר לכל בן אדם. את לא אשמה. בבקשה. בכל הפטנטים החדשים, כן. ספוטיפיי וכולי, mm-hmm. לא יודעת לא יודעת אם צוק דבוסק מנגן באלבום או לא. יש בספוטיפיי, בשלוש נקודות בצד, קרדיטס, yeah. ואתה נכנס. לא, קרדיט, במקרה הטוב כתוב מי כתב והלחין, ואלון לוטרינגר. אוקיי, אני עלה תלונה. לא. לספוטיפיי. בעיניי זה נורא חשוב להבין. גם בעיניי זה נורא חשוב. החבר'ה האלה ניגנו איתך גם בהקלטות? החבר'ה האלה ניגנו איתי בהקלטות, וגם אלון לוטרינגר ניגן לא מעט בס באלבום, וניגן גם פסנתר, ניגן רוץ וסינטים, ניגן גם אבנר קלמר, ושון לו יון גלעד, שיש לו שם שתמיד מטיס אותי לארץ אחרת. ואירון אוזנה ורוני עברין, היו לא מעט מבקרים. זה שאת עושה את זה עכשיו, זה לא... זה לא מחפה? זה לא מחק את ה... טוב, בסדר. כן. אז, תגידי, כן. זה חשוב לך הצד הזה? איזה? תגיד, הכי חשוב לך לכתוב את המילים שלך, או את, המנגינות, הנגינה, כל הצד של המוזיקה, כמה של הוא ההפקה? משמעותי? בכלל, בחיים. הכל חשוב לי במוזיקה. חשוב לי במידה שהיא מכריחה אותי להיות מאוד אמיתית ומאוד מדויקת. אני לא יכולה לשקר ואני לא יכולה לעבוד על עצמי ואני לא יכולה להחליק שום דבר שקשור למוזיקה. לא בגלל שזה נורא קיומי וחשוב. אפשר להסתדר בלי עוד שיר חדש. כן. אבל משום מה זה מרגיש לי כמו... כמו, לא יודעת, מרי קירי במעבדה שלה. זאת אומרת, במחקר הפרטי שלי, אני מנסה להגיע למשהו, ולא תמיד אני יודעת מה, אבל זה נורא חשוב לי. וזה מלמד אותי להיות אמיתית. מה כן, מה לא. בחיים האמיתיים את בן אדם מצחיק או עצוב? אני... תלוי באיזה שעה של היום אתה תופס אותי. האמת ש... לא, כי במוזיקה שלך, יש תוגה מסוימת. יש תוגה. מצאתי ניסוצות תוגה.
העובדה היא שאני תופסת מעצמי באדם נורא מצחיק. אני לא בטוחה שזה במציאות, שזה נתפס ככה במציאות. את הילדים שלי אני נורא מצחיקה. זה הכי חשוב. נכון. לגדול עם אבא בדיכאון זה קשה. בטוח. או אימא בדיכאון. בטוח. כן. אבל שאת עושה, נגיד, חשבתי על השיר הבא שנשמע. כן. שנקרא... תרקדי את זה. כן. זה בכל זאת יש מחשבה טיפה להקליל, כאילו לעשות משהו ש... כן, זה בא ממקום שמחפש את הזהות שלי בתוך מרחב שהוא יותר קל. ואתה יודע, בסוף אני מסתובבת, אנחנו כולנו בשיחה עם עצמנו כל הזמן. הבקשה של השיר, תרקדי את זה, זה בקשה של, בואי, תרימי. כן. אז זה, יותר מהדבר עצמו זה הניסיון להיות, אולי. כן, בגלל זה שאלתי את זה בדיוק עכשיו, בהמשך לשיחתנו, ואת עשית את זה עם... דנה איבגי. גם כתבתי את השיר איתה, גם כתבתי את השיר לה, החלקים שכתבתי, זה היה מתוך שיחה, וגם שרנו אותו ביחד. את יודעת שכמו הרבה שירים, שפתאום בימים הנוראים האלה מקבלים משמעות אחרת, כן. כל העניין של תרקדי פתאום הופך להיות משהו... טעון. כן, נוראי כאילו. הריקוד, שפעם זה היה הדבר כאילו הכי קליל. נכון, טהור. זה הדבר הכי נורא. נכון. יאללה, מצב רוח טוב. אתם צריכים להגיד היי. מצב רוח טוב. זמן תוכלי עוד להחזיק את הרשת הכל טוב אי אפשר לגעת או לגשת אי אפשר גם לעזור כמה רצית לעזור תרקדי את זה, תרקדי את זה
שיר שמגיע בסוף ההופעה, נניח, ב-30 לעשירי באמפי שוני? אכן, כן. זאת אומרת, אז כולם יושבים, ואז הם סוף סוף זה? בתקווה, יש לך עוד כאלה ש... מרימים? יהיו כמה רגעים מרימים. אנחנו חרבו דרבו נעשה שם. כן, יהיה חרבו דרבו. את יודעת מה אני חושב עלייך? פתאום אני קלטתי את זה. נו. וזה בא לי גם... באמת חיכיתי לשמוע, נו. לא, רק דברים טובים. ברור. אבל מעבר לכל מה שאמרתי לך כבר... כן. שאת בחורה מהיום, אבל משהו בך הוא נורא 60s, 70s, כזאת היפית. וגם זה שאת בוחרת לעשות קאבר לאהוד בעיניי, ול-Working Class Hero של ג'ון לנון, ול-בוב דילן, זאת אומרת, זה כאילו השורשים שלך... אני חושבת ששל כולנו, לא? לא, יש דור חדש שאין לו מושג מזה. אבל עדיין, זה נמצא שם ב-DNA של כל שיר במערב. אני חושבת. אתה יודע, אני גם אלה ששומעים. אולי לא בחמש שנים האחרונות. וניל יאנג, ואני, זה עדיין עושה לי את זה ביג טיים. ונגיד מבחינת נגינה, את... פול סיימון. לא, אבל יש לך נגיד גם, אמרת ניל יאנג פשוט, זה הזכיר לי שרונה קינן הייתה פה ולוקחת גיטר חשמלית ומתחילה לדפוק סולרים, ואת אומרת, רונה קינן, כן? וואו. את גם יש לך... את הצד הזה של הסולרים? את המשיכה לעשות רוק במובן היותר קסח. לא. התשובה כזאת לא ציפיתי. התשובה היא לא. טוב. אני עובדת בפרמטרים, בווליומים אחרים. כן. זה? תשובה... היא לגיטימית, לא? אני הסתכלתי בספוטיפיי. זה יש משהו נורא משונה. כתוב שם בערך... השיר הזה 500,000, השיר הזה 234,000 וכולי. השיר הבא, אומרים 8 מיליון או 8 מיליון? 8 מיליון, אני לא הסתכלתי על המספרים. אני הסתכלתי. איך זה יכול להיות? פתאום שיר אחד, פי לא יודע כמה, 8 מיליון האזנות, הורדות, אני לא יודע את כל הזה. כן, זה מטורף. למה זה? אל תשאל אותי. אני רק כותבת את השירים, אני לא... לא, אני אבל... לא באמת יודעת. לא באמת יודעת. וכשתמיד, כשחשבתי שאני יודעת איזה שיר יגיע לכולם, לא, אני לא יודעת. והשיר הזה... קטית אותי, ידעת ישר שזה ילעית. רציתי, הרגשתי, אבל אתה אף פעם לא יודע. גם... אתה לא יודע מה יהיה האקלים, החוויה, אתה יודע, כל הדברים היפים באמת, הוא גם פוגש אותנו בשנים סוערות. כן. ואחד הדברים שחוזרים אליי מהחוץ, זה שהוא נותן לאנשים איזה רגע. הוא מחזיר אותם למשהו. לא רק בהקשר החדשותי, אקטואלי, וזה גם אנשים... החיים. לחיות את הדבר, כן. מורכב. ו... ובכל מיני רגעים, בכל מיני חיים של אנשים, זה פתאום פוגש אותם ונותן להם יד לאיזו תקופה. וזה מדהים. כן. מתנה. אני כתבתי שיר. בבקשה. שקרא, מי שלא מתחיל. אני אשמע את השיר שלך הפעם. כל הדברים היפים באמת מתגלים בזמנה הייתי הבלתי מתחשב
האוהב הפועם בקצבו של יש שירים שאתה צריך זה, להגיד אוי. אוי. אוי טוב, אוי. מכל הלבים כבר. תשמעי, את שומעת שיש פה פסנתר ונורא התלהבת. נכון. אני באה מפסנתר. אה, כן? כן. הנה, פרט ש... כן. זאת ההזדמנות לגלות. זה הבית. כן, התחלת. וגם התחלתי. את כותבת על פסנתר? אני גם כותבת על פסנתר. ותמיד זה מחבר אותי לילדה שהייתה בסלון והמציאה מנגינות ושירים, קודרים כבר אז, יש לציין. כן, ותמיד בכל מקום שאני מופיעה, אם יש שם פסנתר ואני מתיישבת, ישר זה שם אותי במקום. אז אנחנו פה באולפן, יש עניינים גם טכניים. כן. אז אני אפרד לפני שאת עברי לפסנתר. אוקיי. כי שם אני לא יכול לשוחח איתך, אלא אם כן אני... בתוך הקיר, וזה בעיה טכנית. האיש שבקיר. כן. אבל רק שאלה אחרונה, כי אנחנו נשמע תכף שיר נוסף מאלבום החדש, וגם שיר מפעם. כן. מתי זה נכתב, האלבום הזה? כי בתקופת הקורונה, הוצאת כל מיני שירים, סינגלים. כן. זה הכל חדש? האלבום הזה נכתב, השירים, יש 9 שירים באלבום, והם נכתבו לאורך 4 שנים. היו עוד שירים, חלק לא נשארו, וזה השירים שהמשיכו, הם גם הופענו איתם לא מעט בשנים האלה, ובדקנו אותם, והרגשנו אותם. וזהו, הם נכתבו, כן, לאורך כמה שנים. והחיים שלך בסדר? החיים שלי בסדר, כן. ילדים, בעל, משפחה, בריאות. מותר להגיד טפו טפו? כן. טפו טפו חמסה, הם כן. בסדר. האמת היא שידעתי שזה בסדר, אחרת לא הייתי מעז לשאול. כן. כן, בדיוק אשתי עזבה אותי. נכון, חמודים. להתאמר הייתה עם הולדת 7 השבוע. קול. שמחנו. והשיר שלך שאני הכי אוהב, זה לא cut it out כמו שאת חשב, אלא בהתחלה. רק שתדעי. לקחתי בכיס. ושקשור גם לעניין שדיברנו עליו כרגע. נכון. הבעל והילדים. נכון, נכון. זה שיר לידה של זוהר. אז אני רוצה להודות לכל החברים כאן, באולפן ובחברה שלי, ולהודות לכם במיוחד, ליואב ארבל בתופים, וצוק דבוסק בבס וקולות, ואלכס משה בגיטרה וקולות, ולך דניאלה ספקטור. תודה לך, יואב. נעשה עצירה של שנייה. כן. ופעם בה שירו אותך, תשבי שם. יאללה. איך? פטנט. אז זה לא תהיה לבדך מתוך האלבום החדש לחיות. את אוהבת לחזור אחריי על מילים, לטעום את הניגון את הצלילים, ובתוכך את מרכיבה שפה וממלמלת בין נשימה לנשיפה. ומה בקודם, המילים או המנגינה? את מתעוררת ושרה, מה את שרה? נדמה לי שאת עדיין לא מבינה מה העולם רוצה וכמה את אחרת. גשר
להתקרב קצת, רק המילים הן מרחיקות אותם. את מבינה מהר ואת שותקת, ומה בקודם הכאב או המנינה. את מסתגרת בחדר, מה את עושה שם? נדמה לי שאת עדיין לא מבינה, כל מה שתעשי את לא השנה, ויש תחושה שאולי, אולי יש סיכוי שמשהו גם טוב או מיטיב יכול לקרות השנה הזאת. ונראה לי שהשנה הזאת אנחנו צריכים את זה במיוחד. לכבוד השנה החדשה אני מאחלת לך שתשמח, שתצליח. אצלי מקום שקט יותר לעצמי, אין לי מקום כזה. אבל אתה נושא אותי כל השנים כמו היית לוויתן, ואני יונה מבקש ולא מוצא מקום לשים אותי צוחק ומספר איך לא אהב אותך אבא שלך.
בזווית אתה בודק אם בלי ששמת לב חמק לך משהו ממנו תודה רבה!